בוקר טוב, שלי יחימוביץ'. בוקר טוב, יואב. תשמעי, את שומעת את הדיון אצלנו באולפן. אתמול יושב ראש המפלגה שלך האשים אותך שבגללך ובגלל הפעילות שלך הדיון הזה מתקיים. זאת אומרת, ליברמן שר ביטחון בגלל ששלי יחימוביץ' מנעה ממשלת אחדות. טוב, קודם כל אני גאה להיות זאת שמנעה את זחילת מפלגת העבודה לממשלת הימין של נתניהו, והמילה אחדות היא מילה מאוד מטעה, כיוון שמלכתחילה הבהרתי חזור והבהר שלו היה מדובר בממשלת אחדות עם קווי יסוד משותפים, עם הבקעה מדינית דרמטית, עם רסן על כל מה שקשור לשלטון החוק, לחקיקה אנטי-דמוקרטית, לתקציב, לכלכלה ולחברה, כי אז לא הייתי פוסלת את האופציה. אבל אני מרגישה מידה רבה מאוד של הצלחה וגם גאווה בכך שמנעתי את הזחילה המשפילה הזאת לתוך... את יודעת, אם יש דבר... לכן, שנייה, גלית, עוד דבר, ולכן אם זאת אשמה, אני אשמח לקחת על עצמי את האשמה, אלא שהדבר אינו נכון. מי שפרס את השטיח האדום בפני איווט ליברמן היה הרצוג בכבודו ובעצמו, היה כלי משחק, מעטלה כן. בידיו של נתניהו, שקרא לו שוב ושוב, לא נתן לו דבר וחצי דבר, ואני יודעת. כיוון שדווחתי בזמן אמת, לא היה שם ולו ברור של רצון להעניק לו. כן, ובכל זאת, את יודעת, בבוקר הזה לשמוע אותך מדברת ככה לבוז'י ואותו מדבר עלייך, את יודעת, אם הייתם איזושהי אופציה של הבוחר, נדמה כאילו המפלגה הזאת מתרסקת, לשמוע אותך קוראת לו שקרן, והוא קורא לך... חתרנית. לאן אתם הולכים? תראי גלית, השאלה שלך מאוד מוצדקת, ואני יכולה להבטיח לכל מי שצופה בכם עכשיו שעשיתי את כל אשר לעל ידי כדי שהזחילה הזאת לממשלה תיעצר בחדרי חדרים, וכדי שאני לא אאלץ להוציא את זה למאבק ציבורי. דיברתי ליבו, הסברתי לו, הבהרתי לו את ההתאבדות הפוליטית של... כן, הדברים ברורים של יחימוביץ'. כן. אבל יואב, ברשותך, ובאמת עשיתי כל דבר אפשרי במשך חודש וחצי תמימים כדי שהדבר הזה ירד מסדר היום בלי הצורך לנהל מערכה. כיוון שהיינו ממש רגע לפני כינוס ועידה שבה אותה הצעת שום כלום בריבוע ברוטב כלום הייתה מוצבעת, בלית ברירה, יצאתי למערכה ציבורית. כן, שלי יחימוביץ', אנחנו נאלץ להסתפק בדברים האלה. נודה לך שהצטרפת אלינו הבוקר על קו הטלפון. תודה שיהיה יום טוב.